אישי, פרס לצח הגרישים. שולה מברוכה, לכל הידידים וריים, נצפה להשתיב, מדבר אצל חבילים בינקה, מבקש להקשיב להודעה עד הסוף. כידוע, מי שעה בשכה נקבה הלאה, התפללו, לפי בקשות שהגיעו מלמעלה, כמעט כל שבוע, בשתיב לנווה החייבר, בבני ברק. התאספו, גבוע ישתיב של הצעירים, עם נציגים מייצר של הצעירים, יחד עם הרב ובברונים לדילברבג, שפיטר שהגיע מיוחד לבני ברק לשעה, לשליחות הוועדה, לשבת וללבן את הנושא. ראשית, את החשיבות הגדולה במקצת שבוץ הזה, למרות שזה נראה להרבה אנשים בלי תועלת וכדומה, אז הוא הסביר את כל המכלול של ההיבטים והדברים, כמה שזה חשוב. הוחלט שמה שיעשו תורנות בין השטיבלך, כך שכל שטיבל יהיה בערך פעם בחודשיים. מעלה ראשונה יש לזה שככה יכולים להגיע הרבה עורכים, כמות גדולה יותר, גם כל אחד בשמת לא מכיר את האחרים, ועוד דברים, וכל אחד מבין שלא ייתכן שזה ייפול בעיקר על השטיבל שלנו.